אנחנו בפרשת בלק, ואנחנו קוראים את הדברים שאמר בלעם, ואתה אומר, איך הוא ידע? הוא הרי היה אדם טמא, איך הוא ידע? אספר לכם סיפור, שמעתי אותו מהמזכירה של הרב, נעמי. היא סיפרה לי סיפור מדהים. היא אומרת, הבת שלה הייתה פעם בארצות הברית, וברגע של חולשה הלכה לאיזה מגיד עתידות כזה, גוי. היא אמרה, היא רק נכנסה אליו, הוא סיפר לה את כל החיים שלה, את העבר שלה, את זה, ואת העתיד שלה גם כן. היא התפלאה איך הוא בחיים לא ראה אותה, איך הוא יודע הכל. טוב, יצאה מאותו גוי, מתקשרת לאימא שלה, והיא אומרת, אימא שלה, הרגשתי שזה משהו לא טוב. הלכתי לרב אליהו, אמרתי לו, כך וכך. אז הוא אמר, אוי, לא טוב שהיא הלכה לשם. לא טוב. אני אברך אותה, ותשכח כל מה שהוא אמר לה. במיוחד כל מה שהוא אמר לה לעתיד שלה. כי זה לא נכון. למה ללכת אדם הוא מעל המזל? היא יכולה שיהיה לעתיד הרבה יותר טוב. סיפרה לי נעמי ואומרת לי, עברו כמה שנים, ופתאום ככה שולחן שבת, מדברים, היו כל הילדים, והייתה שאלה אם מגידי עתידות יודעים או זה רק שרלטנים. כל הקורא בקפה ואלה. אז אמרנו להם, אתם זוכרים מה שאתה עם פלונית, הבת שלנו, שהלכה לפלוני לגוי אחד וסיפר לה הכל? כולם אמרו, כן, כן, נכון, זוכרים. אבל היא לא זכה. היא אומרת, למה אתם מדברים? ואת, אני? מה פתאום? כולם אומרים, כן, את סיפרת לנו. לא זוכרת דבר כזה. היא אומרת, התפילה של הרב הועילה. הוא בירך אותה ותשכח את הכל. ושכחה. ואנחנו צריכים לדעת, כל אחד מאיתנו לא קורא בקפה ולא קוראים בקלפים ולא בבדולח ולא שום דבר ולא אסטרולוגיה. שמה אנחנו צריכים? ישראלים אינם נביאים, בני נביאים, הם יכולים ישר לקדוש ברוך הוא, בלתי להשם לבדו. וכל אחד יכול, חבל על הכסף שלכם. חבל ללכת לכל האנשים האלה. הם שואבים ממקום לא כשר, כמו בלעם. אולי הם לא ברמת הטומאה שלו והשנאה שלו לישראל והעריות שהיה לו, אבל כן, שאבו ממקום טמא, וזה בסוף לוקח את האדם לא למקומות טובים. ואנחנו, לא כן, נתן לנו השם אלוקנו, לא אחרי ידעונים ולא אחרי מגלי עתידות. רק תפילה. ובתפילה, צומח בתוככם הכוח של אינם נביאים, בני הנביאים הם. אמן. Moment of Wisdom. Some brief and life-changing moments. Join us. Subscribe to Moment of Wisdom channels on YouTube, Telegram, Facebook, Instagram, and WhatsApp.